אוקיי, נתחיל. אז אני רוצה להסביר על הג'נרטיב פיל, איך הוא עובד ומה היכולות שלו. הג'נרטיב פיל זה הכלי החדש של אדובי שנכנס לפוטושופ. זה כלי של בינה מלאכותית, ובעצם הוא יודע לבד לעשות דברים. אז יש שלושה דברים שאני אדגים באמצעותו. אחד, הראשון, נראה איך אפשר להעלים אלמנטים. הצורה של מחיקת אלמנטים היא הרבה יותר קלה מקודם. דבר שני, זה איך אפשר להגדיל את התמונה מעבר לתוכן שקיים. והדבר השלישי, זה ממש להוסיף אלמנטים שלא קיימים בתמונה ולהלביש אותם על התמונה מאוד מאוד בקלות. אוקיי. אז כדי להתקין את הגרסה החדשה של אדובי, שהיא עדיין בבטא, צריך לפתוח את ה-Creative Cloud Desktop וללכת שם לטאב של Apps, ומתחת לבטא Apps אפשר למצוא את הגרסאות שעדיין בפיתוח, ואני התקנתי כבר את הגרסה של אדובי, אז אם אתם לא התקנתם, אז היא עדיין תהיה בגרסאות שצריך להתקין, שאפשר להתקין, וצריך ללחוץ על Install. אז זה מה שצריך לעשות. לפתוח את האפליקציה של Creative Cloud, ללכת לבטא אפס וללחוץ על Install. פשוט. אז נתחיל מהדבר הראשון, למחוק אלמנטים. אז אני מסתכלת על התמונה הזאת ואני חושבת מה, איך אפשר לשפר אותה. אז נראה לי שהדבר הראשון שאפשר לנסות זה את הגדה כאן בצד שמאל, לנסות להעלים אותה, ככה שהנהר פה יהיה יותר רחב. כדי לעשות את זה, משתמשים בלעשות טול, שהקיצור שלו זה L, ופשוט מסמנים. אז אני אתקרב טיפה עם Alt בגלגל, וסמן את האזור. עכשיו אני עושה את הדוגמה הזאת לאזור מאוד מאוד רחב, אבל הכלי הזה ממש טוב גם לאזורים קטנים ו... שנמצאים בתוך אלמנטים אחרים. אוקיי, סימנתי את האזור. לחצתי על Ctrl 0 כדי לחזור לצורה הקודמת. ואז אני לוחצת על Generative Fill. עכשיו, אם במקרה החלון הסרגל הזה לא מופיע, כדי לגרום לו להופיע, לוחצים על Window ועל Contextual Taskbar. אוקיי? אז אני לוחצת על Generative Fill, ופה בטקסט, שזה טקסט שאתם יכולים להכניס כדי לתאר משהו, במקרה שרוצים למחוק, לא צריך להכניס שום דבר, ופשוט לוחצים על Generate. כשלוחצים על Generate, לוקח לו זמן לעבוד, לא הרבה זמן, אבל קצת, ואז הוא נותן לנו שלוש אפשרויות. מדהים. אז הוא סיים לעבוד, ומה שקרה זה ש... הוא יצר כאן באזור של הליירים, לייר נוסף, עם מסק של מה שסימנו, והוא מייצר שלוש אפשרויות. אפשר לראות אותם כאן, או כאן עם החצים. זו אפשרות ראשונה, זאת אפשרות שנייה, זאת אפשרות שלישית. אני חושבת שאני אבחר באפשרות השנייה, ואני עכשיו מסתכלת, אני רואה גם האזור הזה נראה לי פתאום לא קשור. קודם זה היה נראה לי מתאים. לא, האמת שזה קשור. זה משתקפות אולי של השמיים. אז נשאיר את זה. אוקיי, אז זה דבר ראשון שראינו, איך אפשר למחוק אלמנטים. הדבר השני שנעשה, זה להוסיף אובייקט. כדי להוסיף משהו שלא קיים, צריך לחשוב מה רוצים להוסיף ולסמן. אז אני רוצה לנסות להוסיף באזור הזה אולי איזושהי סירה. אז אני אסמן את האזור. עכשיו הוא כן, הוא מתייחס למה שסימנו, אז אם רוצים משהו קטן, אז צריך לסמן אזור קטן, ואם רוצים משהו גדול, אז את האזור הגדול. כאילו הוא כן מתייחס לסימן, זה לא אזור פנוי. אז בואו ננסה. לחצתי על Generative Fill, ואני מכניסה את הטקסט Boat, סירה, ולוחצת על Generate. קודם כל זה נראה שזה חלק מהתמונה, נראה איזה עוד אפשרויות יש.
אני אוהבת את הדברים מעץ, אז אני אבחר באפשרות הזאת. עכשיו, אם לא, אם רוצים, אפשר לנסות עוד. הוא שומר את הגרסאות האלה ומוסיף להם עוד. כאן יש לנו שלוש גרסאות האלו. אני רוצה לראות אם אני אדייק את הטקסט, אם הוא יעשה לי יותר מה שאני רוצה. בוא נעשה אז wood boat, שזה סירה מעץ. נחץ על ג'נרייט. אכן מעץ. בוא נראה את האפשרויות. אוקיי, אז הוביל לי שלוש אפשרויות, אבל אני עדיין מעדיפה את האפשרות ה-E, אז אני אשאיר אותה. וכאן, הנה, עכשיו יש לי שישה אפשרויות. אוקיי, דבר אחרון שאני רוצה להראות זה איך אפשר להגדיל את התמונה מעבר לממדים שלה. כדי לעשות את זה, אז פשוט משנים את הקרופ. סליחה. כדי לעשות את זה, משנים את הקרופ לגודל שרוצים. נגיד שאנחנו רוצים תמונה נורא נורא רחבה לסלון, אז אנחנו מרחיבים כרגיל, כמו שעושים קרופ. ועכשיו, כדי להשתמש בכלי הזה, אז אנחנו מסמנים את האזור שחסר בו את התמונה, ומוסיפים קצת מהתמונה המקורית, כדי שהוא ידע לחבר את הדברים, ואז לוחצים על Generate Fill בלי שום טקסט. אוקיי, אז הנה הוא עשה לנו שלוש אפשרויות. בואו נסתכל, זאת הראשונה, זה לא נראה כאילו מישהו הדביק פה איזה משהו. זאת האפשרות השנייה, זאת השלישית. בואו נראה שוב פעם. אז אני אוהבת את האפשרות הזאת, אני אשאיר אותה ככה. ואפשר כמובן להמשיך לשחק כאן ולהוסיף כל מיני דברים, אולי עוד סירה, אולי משהו להרים, אולי אפשר לנסות לשנות את העננים והמון המון משחקים, אבל בסך הכל הדגמתי את מה ש... את היכולות של הכלי, ואני אראה אותם כאן ותחזור על מה שעשינו. אז יש לנו כאן שלוש שכבות, שהדבר הראשון שעשינו זה היה להוריד את האבנים בעצם, למחוק משהו בעזרת הג'נרטי פיל. הדבר השני זה היה להוסיף משהו, הוספנו סירה, ודבר שלישי זה להמשיך את התמונה. אז אני מקווה שהסברתי והראיתי את היכולות של הכלי בצורה מיטבית, ותתגלגלו על זה הלאה. אני אשמח לשמוע ולראות דברים שעשיתם, ואם יש שאלות, אני כאן. תודה.